שלום וערב טוב. אנחנו נמצאים היום בתקופה שבה רואים שינויים מאוד מהותיים בכל רחבי העולם, המוסלמי בעיקר, וכל אדם שעומד מן הצד שואל את עצמו מנקודת מבט רוחנית, האם יש משמעות לדברים, האם יש מה שמסתתר מאחורי. כאשר בוחנים את הנבואות שבידינו, הרי כל אדם שלומד את עשרות הנבואות שנאמרו בתנ״ך על קיבוץ הגלויות של עם ישראל לארץ ישראל, על תנופת בנייה בירושלים, על הפריחה של ארץ ישראל, על חתונות ששוב יהיו בירושלים לאחר הרבה שנים שירושלים הייתה שוממה מיהודים, אנחנו עדים להתגשמות של אותן נבואות שאבותינו 2000 שנה ציפו להן. לכל הנבואות האלה, עם נבואות העתיד, מחברים את הכל יחד עם נבואות העתיד, דברים שעדיין לא התגשמו, רואים עד כמה אנחנו נמצאים מבחינה היסטורית בתקופה מאוד מיוחדת, לקראת התגשמות הנבואות שמוגדרות בתנ״ך נבואות אחרית הימים. ראשית חשוב לציין שהמילים אחרית הימים, לא כפי שיש כאלה שסבורים שאחרית הימים זה אומר פיצוץ כלל עולמי שהעולם נמחק ואין יותר בני אדם ואין עתיד ואין שום דבר. בתנ״ך נאמר בספר ישעיה, והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית השם בראש ההרים ונישא מגבעות ונהרו אליו כל הגויים. בהמשך כתוב כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, ולאחר כמה פסוקים עוד משפט שנכתב על בניין האום בג'נבה, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כלומר, אחרית הימים זהו הזמן, העידן הטוב ביותר בהיסטוריה. זמן שאין בו יותר מלחמות, שיש אחוות עמים אמיתית, שכולם אוהבים את כולם, יהודי יודע מה תפקידו בעולם, גוי יודע מה תפקידו בעולם, וכולם שמחים וחיים בצורה נכונה, בצורה טובה, בצורה מאושרת. יש בדברי חז"ל נבואות מאוד מרשימות על אותה תקופה. מצד אחד כתוב שהעולם כמנהגו נוהג, כלומר אנשים מתחתנים, מתפקדים, ויחד עם זאת מדובר בתקופה שנקראת זמן קבלת השכר. מסבירים חכמי הקבלה שההיסטוריה מחולקת לשתי תקופות, זמן העבודה וזמן קבלת השכר. זמן העבודה זו התקופה שאדם מתמודד עם יצרים, יש לו ניסיונות, צריך להתגבר, לא קל לו, יש צרות, יש איסורים, יש מחלות, יש מוות. וכשמגיע זמן קבלת השכר, אין יותר יצרים שליליים, יצרים רעים שמובילים את האדם למקומות לא טובים, אין יותר מוות ולא מלחמות, כי מגיע זמן קבלת השכר, אין יותר יצרים כאלה. דברים שנאמרו במפורש גם בתנ״ך, מורחבים בדברי תורת הקבלה, בחז״ל, בתלמוד, במדרשים, בהרבה מקומות. אבל כאשר באמת רואים במדינות האסלאם כמו אבני דומינו, שהאחת מפילה את השנייה, השלטון נופל במדינה אחת, והנה מדינה שנייה גם היא הולכת בעקבות אותה מדינה, ועוד מדינה ועוד מדינה. מה שבעבר, דברים כאלה שהיו מתרחשים, היו מאוד ייחודיים למדינה מסוימת. פעם לא היה אינטרנט ולא היה תקשורת. אז תהליך כזה של קריסת ממשלה במדינה, זה היה דבר מאוד פרטי לאותה מדינה. כי קרה שם משהו ואנשים התקוממו. והיום רואים שהדברים נופלים במהירות בזה אחר זה. זה יכול לקרות בהמון מדינות בעולם. אבל בארצות האסלאם יש לזה משמעות מיוחדת מאוד. אם ניקח למשל את איראן שהייתה בשלטון של השח הפרסי, ולאחר מכן הפכה להיות מדינה מוסלמית קיצונית, יש לנו נבואה שהרב מאיר לייבוש בן יחיאל מיכל חי לפני כ-150 שנה, המלבים, כל מי שיפתח את התנ״ך עם פירוש המלבים, ביחזקאל פרק ל"ב, הוא סיכם את כל הנבואות שעוסקות באחרית הימים. כידוע, יש לנו נבואה על מלחמת גוג ומגוג, שזוהי מלחמת עולם בין הנצרות לבין האסלאם. בואו נראה את דבריו, ואז נראה איך כל הדברים מתחברים ומגיעים לאותה נקודה. לפנינו כאן דברי המלבים, כאמור ביחזקאל פרק ל"ב, פסוק י"ז, הוא כותב כך: הנה בעת קץ. כלומר, כשנגיע לקראת הזמן של הגאולה, לקראת משיח. אחר שכבר ישבו ישראל על אדמת ישראל,
עתידים האומות להתאסף לכבוש את ירושלים. ויבוא גוג נשיא משך ותובל מארצות הצפון והמערב שהם הערלים הנקראים אדום, ומשך ותובל הם מבני יפת הגרים באירופה, כמו שכתב היוסיפון, ושם אמר כי פרס, קוש ופוט איתם וכן בטו גרמה שהם כולם נימולים מחזיקים בדת ישמעאלים, והם התאספו עם בני אדום לכבוש הארץ מיד ישראל. לא כתוב שהם יכבשו בפועל, אבל כתוב שזאת תהיה המטרה שלהם. אומות העולם, הנוצרים והמוסלמים, אלה שהם ערלים, כמו הוא מזכיר כאן את אירופה, את המערב, שאינם נימולים, שזוהי בעצם הנצרות, מדינות הנצרות, יחד עם מדינות האסלאם, בני ישמעאל הנימולים, שבראשם הוא מזכיר את פרס, כל המדינות כידוע החליפו היום את שמותיהן, אין היום מדינה שנקראת בשם פרס, אבל ידוע שפרס זוהי איראן, גם שאר המדינות שמותיהן ידועות, למשל בטו גרמה שהוא מזכיר כאן בספרות היהודית ידוע שטו גרמה זוהי טורקיה, מה שבעבר היה נראה תמוע, טורקיה תהיה נגדנו, הרי צבא ישראל אימן את הצבא הטורקי, כל כך ידידות, הלכו לשם, הרבה תיירים חזרו, הביאו, תקשורת מדהימה. אבל יש לנו כאן נבואה כבר מאז שטורקיה תתהפך נגד ישראל, ועוד מדינות אחרות שמוגדרות בני ישמעאל המוסלמים. על פי הנבואה הזו, תהיה קואליציה של מדינות נוצריות ומוסלמיות, מתי זה יקרה? אחר שכבר ישבו ישראל על אדמת ישראל. כלומר, יש כאן תחזית שנכתבה לפני 150 שנה, על פי פסוקים שנכתבו לפני אלפי שנים על ידי נביאי התנ"ך, שלאחר שעם ישראל יצא לגלות, אנחנו נתאסף שוב לארץ ישראל. עדיין אין משיח ואין גאולה, יש עדיין שלטון יהודי שהוא לא הולך על פי התורה, שגם לזה יש מקורות בחז"ל, שיש שלטון יהודי שלא בדיוק על פי התורה. אבל האומות יתאספו נגד ישראל ויאמרו לנו ירושלים לא שלכם. אתם חייבים לתת את ירושלים, ואם לא, הם יאיימו אפילו במלחמה, לא רק במילים כמו שהיום אנחנו רואים שרק מנסים ללחוץ ולדבר. כאן כתוב שאפילו יהיו מוכנים להתאחד, כמו שהייתה קואליציה של מדינות למשל נגד עיראק, שיצאו ממש למלחמה, יהיו מוכנים אפילו לצאת ולהילחם. ממשיך המלבים וכותב, אבל בבואם יעשה ביניהם מהומה וילחמו איש באחיו. היינו אדום וישמעאל ילחמו זה בזה מפני שאמונתם מפורדת. ושם ישפוט השם אותם בחרב עובדם וכו'. כלומר אומר המלבים שלאחר שעם ישראל כבר יהיו בארץ ישראל, כך הוא מציין שמדובר בהתכנסות של עם ישראל לארץ ישראל, אז הנוצרים והמוסלמים יתאספו יחד נגד עם ישראל, מה הם ירצו? יאמרו לנו ירושלים לא שלכם, עד כדי איום במלחמה, ממש קואליציה של מדינות, כמו שעשו כנגד עיראק, יהיו מוכנים אפילו להילחם נגד ישראל. אבל כשיבואו נגדנו, אומר המלבים, יפרוץ סכסוך ביניהם, והם יקו אלה באלה. מאיפה הוא יודע את זה? ביחזקאל פרק למדחת, כאשר יש שם נבואה על מלחמת גוג ומגוג, כתוב שם, חרב איש באחיו תהיה. בתחילת הפרק יש שתי רשימות של מדינות, שבזמן התנ"ך כולם היו עובדות אלילים. אבל כתוב שהקבוצה הזו והקבוצה הזו ילחמו זו בזו. אומר המלבים, שים לב דבר מדהים. אז כולם היו עובדי אלילים, אבל במהלך ההיסטוריה, כל הרשימה הראשונה הפכה להיות מדינות נוצריות, כל הרשימה השנייה הפכו להיות מדינות מוסלמיות. על כל פנים כתוב שם שיפרוץ סכסוך ביניהם ויקו אלה באלה מפני שאמונתם מפורדת. הנקודה הזו מאוד חשובה, המילים האלה, מפני שאמונתם מפורדת, היא מאוד משמעותית. כי בעצם מה כתוב כאן? כתוב שמלחמת גוג ומגוג, ששם חרב איש באחיו תהיה, שתי הקבוצות האלה ילחמו זו בזו, זו תהיה מלחמת דת בין הנוצרים לבין המוסלמים. לא כמו בעבר שהיו מלחמות על רקעים שונים, לפעמים על אדמות, על שטחים שאין להם שום בסיס דתי, יש גם מלחמות כאלה בעולם. אבל כאן כתוב שמלחמת גוג ומגוג תהיה שייכת לאותן מלחמות שדווקא זוהי מלחמת דת, מפני שאמונתם מפורדת, הנצרות והאסלאם בכל העולם ילחמו יחד. במדרש תהילים שנכתב לפני כ-2000 שנה, כתוב שיהיו שלוש מלחמות עולם באותה תקופה, ולאחר השלישית יתגלה אותו מלך יהודי שימשך למלך על ידי אליהו הנביא שיתגלה וימשך אותו, לכן הוא נקרא משיח. מה זה משיח בעברית? זה מלך. מה המיוחד באדם הזה? אמנם הוא מזרעו של דוד המלך, שזה דבר מאוד מיוחד, אבל מלבד זאת כתוב, כך כותב הרמב״ם, שהוא יהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך, וקרוב בנבואה למדרגת משה. מבחינת החוכמה, ה-IQ שלו, הבקיאות שלו בכל התורה, בפשט, בסוד, בעניינים
של כל מה שקורה בעולם, בכל הפרטים ופרטי הפרטים, גם בענייני חול, גם בענייני קודש. הוא יהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך. וקרוב בנבואה למדרגת משה. אמנם משחרב בית המקדש אין יותר נביאים, אבל נביא אחד נשאר מאז ועד היום, זה אליהו הנביא. כשהוא ימשך אותו למלך, כמו ששמואל משך את שאול ומשך את דוד למלך, כך הוא ימשך אותו למלך בשמן המשחה, שוב ייפתח צינור הנבואה הרוחני, הוא עצמו יהפוך להיות נביא, וכאשר הוא יתחיל לדבר וללמד את כל העולם כיצד להתנהג נכון, איך לחיות אחד עם השני, אז כל העולם ירצה אותו כמלך. יהיו מהפכות שלטוניות בעולם, הוא יהפוך להיות המלך של כל כדור הארץ, לאחר, כמו שהזכרנו, מלחמת העולם השלישית. המדרש תהילים אומר שיהיו שלוש מלחמות עולם, שזה דבר מאוד מעניין, ההיסטוריה היא כבר מאוד ארוכה, אבל לא היה בהיסטוריה מלחמה שקראו לה מלחמת העולם הראשונה, חוץ מלפני פחות מ-100 שנה. פתאום מלחמת העולם הראשונה, תוך כמה עשרות שנים מלחמת עולם שנייה, ויש לנו נבואה על מלחמת עולם שלישית, שמיד לאחריה יבוא אותו משיח, אותו מלך יהודי, שילמד את כל האנושות, מה זה וכיתתו חרבותם לעיתים, חניתותיהם למזמרות, שאז גם הגיע הזמן קבלת השכר מבחינה רוחנית. כשרואים היום שמדינות מוסלמיות, שלטונות, קורסים בזה אחר זה, השלטון קורס, ובמקומו אמורה לעלות מלכות חדשה, כלומר שלטון חדש. בימים האלה, כשאנחנו מדברים כאן, עדיין לא ברור מה יקרה שם בכל המדינות ואיזה שלטון יחליף את השלטון. דנים היום, מי בעצם יחליף את השלטון שנפל. על פי הנבואות שבידינו, המגמה הזו אמורה להיות מגמה שתוביל לשלטון הדת של האסלאם באותן מדינות. כלומר, דווקא הארגונים היותר קיצוניים, מדינה שיש לה שלטון חילוני, אמורה ליפול, ובמקום השלטון החילוני שיש שם בארצות האסלאם, יעלה שלטון דתי. אלה דברים שהם ברורים מתוך הנבואות, שזה מה שעתיד להיות. כי אם כתוב שהמלחמה בין הגוש המוסלמי לגוש הנוצרי יהיה מפני שאמונתם מפורדת, כלומר מלחמת דת, שלטון חילוני אין לו עניין להילחם מלחמת דת. כדי לקדם את ההתגשמות של הנבואות האלה, יש דברים שהקדוש ברוך הוא עושה אותם לאט לאט. כשיש זמן, הדברים מתנהלים לאט לאט. למשל, השח הפרסי לא הלך על פי הדת של האסלאם. קרס, עלה במקומו שלטון דתי, אסלאמי קיצוני. לפתע, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לזרז תהליכים, מה הוא עושה? יוצר אפקט של דומינו. המדינה הזאת עם השלטון קורס, מיד זה מפיל אחרים, דבר שלא היה בהיסטוריה, תרחישים כאלה שכל כך הרבה מדינות שהולכות זו בעקבות זו. ואז כאשר השלטון הזה קורס, אמור לעלות במקומו שלטון שהוא כבר נוטה יותר לאסלאם, והולך ונעשה יותר ויותר קיצוני, עד כדי מצב שכל המדינות המוסלמיות יהיו תחת שלטון אסלאמי דתי קיצוני. כך על פי הנבואות שבידינו, אף על פי שמבחינתנו זה מאוד לא נוח ומאיים ומלחיץ, אבל אלה הדברים שכתובים. לא צריך אמנם להיבהל, כי מצד שני קיבלנו גם את הכלים כיצד להתמודד עם העניין הזה. וכשרואים היום גם מה שקורה באירופה, ישנן תחזיות שבתוך כמה עשרות שנים, בלי מלחמות, באירופה יש שלטון מוסלמי. תוך כמה עשרות שנים, לפי קצב הילודה, שיש שם בין המהגרים המוסלמים יחסית לתושבים המקומיים, כך בהולנד, בגרמניה, בצרפת, המוסלמים הולכים ומתפשטים, הולכים ומשתלטים, עד כדי שתוך כמה עשרות שנים, יש את התחזיות ברורות, אם לא שיקרה איזה שינוי, אבל על פי ההיגיון והטבע, גם שם השלטון אמור להפוך להיות שלטון מוסלמי. אנחנו כיהודים, איך צריכים להתייחס לעניין הזה? נראה כאן את דברי מהרחו, רבי חיים ויטל, הוא חי לפני כ-500 שנה, ויש לו פירוש על פי הקבלה, על ספר התהילים, ספר שנקרא עץ הדעת טוב, זה שם הספר שהוא חיבר, פירוש על התהילים. ויש מזמור תהילים מפורסם, לולא השם שהיה לנו יומרנה ישראל, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו בחרות הפעם בנו. אומר רבי חיים ויטל, שהיה תלמידו של הערים מצפת, היה בעל רוח הקודש, הוא כותב כך, והנה, בהיות ישראל בגלויות הארבעה, הם עתידים לומר לולא השם שהיה לנו, יומרנה ישראל. כלומר, עם ישראל יומר, אם לא שאלוקים היה איתנו תחת הגלויות של בבל, פרס, יוון ורומא, אלה ארבעת הגלויות הידועות מההיסטוריה, אז איפה היינו היום? אבל עוד יש גלות חמישי, אחרון לכולם, יקשה מכולם, והוא גלות ישמעאל. זאת אומרת, תדע שיש לנו נבואה שעוד תהיה גלות ישמעאל. את הדברים האלה הוא כתב
בזמן שעם ישראל היה ידיד טוב של המוסלמים. ודווקא עם הנוצרים היו אז קצרים בסכסוכים. הוא חי בזמן גירוש ספרד. רבי חיים ויטל לפני 500 שנה, הוא חי בזמן גירוש ספרד. רבי יוסף קארו, מחבר השולחן ערוך חי אז, ועוד הרבה אחרים. גירוש ספרד היה רק לאחר שהנוצרים השתלטו על ספרד. כל זמן שהמוסלמים שלטו בספרד, היהודים והמוסלמים היו ידידים טובים. זה נקרא תור הזהב, אותה תקופה. ביהדות ספרד היה תור הזהב, תקופה נפלאה. גם בשאר ארצות האסלאם, היהודים והמוסלמים, עד שקמה המדינה, היו ביחסי ידידות די תקינים. היו קצת פה ושם גילוי האנטישמיות, אבל בסך הכל הייתה קרבה, הייתה ידידות טובה. יהודי ומוסלם היו חברים טובים. לא כמו היום שהם הפכו להיות האויבים הכי גדולים של עם ישראל. הנוצרים הם שטבחו בעם ישראל. פוגרומים, עלילות דם, שמדות, טבח, אינקוויזיציה, מסעי צלב שהיו, קהילות שלמות נשרפו ונשחטו ונטבחו על ידם. עם ישראל תמיד פחד מהנוצרים, אם המוסלמים הסתדרו טוב. עלינו לארץ, הגלגל התהפך. באותה תקופה של האינקוויזיציה, לפני 500 שנה, כשיהודים הועלו על המוקד על ידי הנוצרים, אומר רבי חיים ויטל, תדע שזה זמני. יום יבוא שהגלגל יתהפך, יש עוד גלות חמישי שהוא גלות ישמעאל, כלומר שעם ישראל יסבול דווקא מהמוסלמים לקראת הזמן של התגשמות הנבואות של אחרית הימים. מה המשמעות של כל הדברים האלה מבחינתנו? מה בעצם בידינו לעשות? אנחנו לא בממשלה ולא לא מהסוג של המושכים בחוטים בצמרת המדינית, אז כל אדם יכול להרגיש מה בידי כבר לעשות. אבל התשובה פשוטה. מעין מה שכתוב ששמואל אמר לשאול המלך, הלא אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. אדם מן השורה בדרך כלל מזלזל בעצמו, כי הוא אומר, מה אני כבר יכול לעשות? הוא קטן בעיני עצמו, וזה לא נכון. יש כלל גדול, כתוב על הפסוק, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. פירוש המילה עוז בעברית, כוח. הפסוק שם אומר, תנו כוח לאלוקים, על ישראל גאוותו. מה הקשר? אנחנו ניתן כוח לאלוקים, מי אנחנו בכלל? הוא ברא אותנו. אבל הפירוש, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אמנם אני קובע מה יהיה בעולם, אבל את ההגה נתתי לכם בידיים. אתם קובעים לי במעשים שלכם איך להנהיג את העולם. וככל שיהודי, כמה שהוא חושב מי אני בכלל, וזה לא נכון, כל התחזקות שלו, גם במצוות שבן אדם לחברו, להיות יותר רגיש לזולת, להיות זהיר בממון של השני, להיזהר מלשון הרע ורחילות, נזהר שלא לפגוע באשתו, האישה נזהרת שלא לפגוע בבעלה, במילים, באלבונות, אדרבה, לרומם, לאחד, כך יחסי שכנים. אדם מבטר, מבליג, משתדל יותר באחדות. וגם במצוות שבינו לבין האלוקים, כמו שבת, תפילין, כשרות, צניעות, שמירת העיניים, קדושת המחשבה. כמה שאדם יותר מרומם את עצמו מבחינה רוחנית, כך הוא מפעיל יותר מערכות רוחניות עליונות שחוזרות ומשפיעות לאדם בהתאם למעשים. רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגאון מווילנה, היה גם מקובל גדול, הוא כותב בספר נפש החיים, הדבר דומה לחבל שעולה מעל הקורה ויורד מהצד השני. אתה מזיז את הקצה הזה של החבל, מיד גרמת תנועה למעלה, אחר כך רואים את התנועה גם שם למטה, שהחבל מתחיל לזוז. כך הוא אומר, אנחנו נראים פשוטים, אבל זה לא נכון. האדם פועל בעולם הזה, מיד הוא מפעיל מערכות רוחניות עליונות, ואחר כך התוצאה יורדת לעולם בהתאם למעשים של האדם. ובאמת בגמרא כתוב, האם עם ישראל יסבול ממלחמת גוג ומגוג, או שזה קשור רק לגויים? הרי כתוב כאן, חרב איש באחיו תהיה. אולי לפני הגמרא נקדים דבר מעניין, מה שספר הזוהר בפרשת בשלח כותב, למה צריך מלחמה? לפני שיבוא משיח, חייב מלחמה? הגיע הזמן של קבלת השכר, אפשר להביא משיח, וזהו. למה צריך שהעולם יילחם אחד בשני, הנוצרים והמוסלמים, למה צריך את זה? אומר הזוהר הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא מביא את המשיח, זה אומר שהעולם הגיע לשלמותו, העולם הגיע לתיקונו. מה עם כל הסבל והצרות שהגויים עשו לעם ישראל כל ההיסטוריה? וכי זה יסולח להם בצורה כזאת? צריך לשלם להם. הקדוש ברוך הוא משלם לגויים על כל הצרות שעשו לעם ישראל, עשו לבניו, בנים אתם להשם אלוקיכם. הגויים אצל בורא עולם הם חשובים ועיקרים, לא כמו שיש כאלה שחושבים שעם ישראל רוצה שכל העולם יימחק. זה לא נכון, זה נגד התורה. במשנה בפרקי אבות כתוב, חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם נברא בצלם אלוקים, והוא יקר וחביב אצל הקדוש ברוך הוא. רק עם ישראל שנולד מזרע אברהם, יצחק ויעקב, שהם היו מוכנים למסור נפש עבור האלוקים. אברהם עמד בעשרה ניסיונות, זרק עצמו לכבשן האש, יצחק מוכן להישחט, יעקב עם כל הניסיונות שהיו לו. אז הקדוש ברוך הוא בחר בזרעם אחריהם, הוא אומר להם, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כשמשה נשלח לפרעה, אומר, תאמר לפרעה, בני בכורי ישראל.
כל האנשים בעולם חשובים לי, אבל הם, כמו שמלך אוהב את הצאצאים של הגנרל, שהם מוכן למות עבורו, אז הוא דואג לילדים שלו, מטפח אותם. גם הקדוש ברוך הוא אומר, זה בני בכורי ישראל. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, ואיתם לי סגולה מכל העמים. לכן לגויים הוא נתן רק 7 מצוות, חוקים בסיסיים איך להתנהג, לעם ישראל, תרי"ג מצוות, 613 מצוות. תמיד מי ששייך יותר למלך, מי שמקורב יותר, המלך דורש ממנו להתנהג ברמה יותר גבוהה. כמובן שגם השכר שלו יהיה בהתאם. אבל ליהודי יש ייעוד בעולם, יש תפקיד בעולם לשמש כאור לגויים. אז כאשר מגיע הזמן של אחרית הימים, הקדוש ברוך הוא צריך לשלם לכל אותם שעשו צרות לעם ישראל. לא לכל הגויים, רק לגויים שעשו צרות. אז מה הוא עושה באותה שעה? אומר הזוהר, עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את טיטוס כשר רומא, ששרף את בית המקדש השני, עתיד להחיות אותו ואת כל חייליו, כל המאות אלפים, אני לא יודע כמה היו בצבא שלו, עתיד להחיות אותם שוב. מה פירוש להחיות? להחזיר אותם שוב בגלגול, מחזיר אותם שוב לעולם. ועתיד להחזיר את נבוכדנצר מלך בבל, ששרף את בית המקדש הראשון. הוא וכל חייליו, גם הם עתידים לחזור שוב בגלגול. ואז הקדוש ברוך הוא גורם לסכסוך בין הגוש הזה לבין הגוש הזה, והם מכים אחד בשני. שזוהי בעצם מלחמת גוג ומגוג. התפקיד המרכזי של מלחמת גוג ומגוג, להקות את כל אותם שעשו צרות לעם ישראל במהלך ההיסטוריה, כי לפני שבא משיח צריך לעשות סדר בעולם, מי שצריך לקבל את העונש שלו מקבל, ואז מגיע הזמן של הגאולה של ימות המשיח. אגב, מאוד מעניין שהמלבים שהזכרנו אותו עכשיו, ראינו את דבריו, המלבים כותב בספר זכריה, מה שראינו קודם זה נמצא ביחזקאל, אבל המלבים כותב בזכריה, איך נדע שהתחיל התהליך הזה של גוג ומגוג? הוא אומר, כשתראה את בבל, מי זו בבל של היום? עיראק. בבל זו עיראק, מצאו שם את החורבות של נבוכדנצר מלך בבל, של הארמון שלו, סנחריב שהיה שם, אזור עיראק זה בבל, התנכית. הוא אומר, כשתראה את בבל נופלת ביד מדינה נוצרית, ביד אדום, תדע שהתהליך הזה כבר התחיל. זה לא מהרגע להרגע, אבל זה תהליך. אבל יריית הפתיחה, אם אפשר לקרוא לזה כך, כשנראה את בבל שהחריבה את בית המקדש הראשון, נופלת ביד אדום, ביד מדינה נוצרית, התהליך התחיל. זה פלא שהוא לפני 150 שנה כבר צפה שעיראק טיפול ביד מדינה נוצרית, רק המעניין שהוא אומר שזה תחילת התהליך. שהעולם מתקדם עוד צעד. וכנראה מה שרואים היום שהמדינות, השלטונות בעולם המוסלמי, השלטונות נופלים, וכמו שהזכרנו עדיין לא ברור לאחן הדברים האלה ילכו, מי השלטון, מי יתפוס את השלטון במדינות האלה, אבל על פי הנבואות שבידינו, זה עתיד להיות יותר ויותר שלטון איסלאמי קיצוני ולא שלטון חילוני כמו שהיה עד היום. ייתכן שזו גם הסיבה שבאיראן השלטון, עם כל ההתקוממויות, השלטון ממשיך. כי אם מדובר בשלטון מוסלמי, אז כבר לא משנה אם זה זה או זה. כשמדובר בשלטון דתי קיצוני, אז לא הרבה משנה מי שולט שם מצד הנבואות. אבל הם עתידים להתאחד כולם. זה במה שנוגע לאומות העולם, שיש לנו נבואה על מלחמת הגושים. מה החלק שלנו בכל זה? האם עם ישראל קשור לעניין? האם אנחנו נסבול מזה או לא נסבול? הגמרא אומרת, שלכאורה יש סתירה בנבואות שנוגעות לעניין הזה. האם עם ישראל יסבול במלחמת גוג ומגוג או לא? בפסוק אחד כתוב בספר דניאל, כשהוא רואה שם את החזון של 4 אחיות, יש שם חזון מדהים, מי שמעניין אותו הנושא הזה, יש באתר הידברות סדרה של הרצאות על כל ספר דניאל. אפשר בחיפוש לרשום דניאל ולמצוא. אז פרק זין הוא חזון 4 אחיות, שהוא רואה את כל ההיסטוריה מזמנו ועד שהוא רואה את המשיח מגיע. שם הוא מתאר איך הוא רואה את המשיח. הוא אומר, אני רואה את האדם הזה מגיע על ענני שמיים, מביאים אותו לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו שלטון ומלכות שלעולם לא תתבטל. כלומר, לא כמו המדינות הקודמות, שכל אחת שהייתה אימפריה בסוף היא קרסה. כתוב שהוא יקבל שלטון ומלכות שלעולם לא תתבטל האדם הזה, כי זה יהיה נצחי. אין יותר מוות, בילה, מוות לנצח, מחה, השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, כך נאמר בפסוקים שם. זאת אומרת, אם כתוב שהוא יבוא על ענני שמיים, אומרת הגמרא, ענני שמיים זה מסמל כבוד וגדולה, בלי צרות. עם ישראל לא יסבול. מי שעשה צרות, מי שהיה לא בסדר במהלך ההיסטוריה אצל אומות העולם, יקבל את שלו במלחמת גוג ומגוג, ועם ישראל לא קשור לעניין, עם ישראל לא יסבול. מצד שני, אומרת הגמרא, אבל יש פסוק אחר שהוא סותר. בספר זכריה, כשהוא מדבר על ההופעה של אותו מלך יהודי של המלך המשיח, כתוב שם,
הנה מלכך יבוא לך, שזה המלך, זה אותו מלך יהודי, צדיק ונושאו, אני ורוכב על חמור. מה זה אני ורוכב על חמור? לא מגיע לו רכב מפואר, למה אני ורוכב על חמור? אני ורוכב על חמור זה מסמל צרות, אני, סבל. זאת אומרת שהגאולה לא תבוא כל כך בקלות, יהיה צרות לעם ישראל. שואלת הגמרא איך זה מסתדר. מצד אחד כתוב שעם ישראל רק ייהנה, לא יקרה שום דבר, אין שום סבל לעם ישראל. מצד שני כתוב שיהיה קשה. לא ייתכן שנבואות יסתרו זו את זו. אומרת הגמרא שאחת משתי הנבואות אמורה להתגשם. מדובר כאן בשתי אופציות. מי קובע איזה מסלול יהיה זה שיתגשם, האם זה או זה, זה תלוי בנו. כידוע, אין אב שאוהב להקות את ילדיו. יש אבא שאוהב להקות את ילדיו, הוא אוהב את הילד. כשאין לו ברירה, אז הוא גם יכול לתת מכה לילד כדי שיתנהל כמו שצריך. כשעם ישראל מתוקן במעשיו, בדרכיו, בהנהגתו, גם במצוות שבינו לבין חברו, גם במצוות שבינו לבין האלוקים, אדם שהוא שומר שבת, אוכל כשר, אבל הוא מזלזל בזולת, פוגע בו, מבזה, מעלים כספים, זה אדם שאי אפשר להגדיר אותו כאדם צדיק, וכן להפך. אדם שהוא בסדר בבן אדם לחברו, אבל הוא לא בסדר במצוות שבינו לבין האלוקים, זה גם לא צדיק. צדיק זה אדם ששואף ועושה הכל כדי להיות מושלם בשני המסלולים. גם יש מעידות, נפילות, דבר שהוא טבעי, אבל כל הזמן הוא חותר ושואף להגיע למצב של שלמות, נופל, קם, מתמודד, שוב מתחזק, עד שבסופו של דבר מגיע אל היעד, להגיע אל השלמות הרוחנית, גם במצוות שבינו לבין האלוקים, גם במצוות שבינו לבין חברו. אם עם ישראל מתוקן במעשיו ובדרכיו, אין שום סיבה שעם ישראל יסבול במלחמת גוג ומגוג. כך אומרת הגמרא, זה נועד לגויים, לשלם להם על כל הצרות, וגם, כמו שאמרנו, לא כל הגויים. אם הסינים לא עשו שום דבר לישראל, הם לא אמורים להיות כלולים במלחמה הזו. שוב, מדובר מבחינת הגלגולים של ההיסטוריה. אלה שבדורות הקודמים לא עשו צרות, אין סיבה שיסבלו בגוג ומגוג. אותם שכן הציקו לעם ישראל, הם שחוזרים שוב בגלגול, מקבלים שלטון, כך אומר הזוהר. טיטוס הופך להיות שליט, רק הוא לא יודע שהוא גלגול של טיטוס. הוא שליט גדול, אבל הוא למעשה גלגול של טיטוס, וכן נבוכדנצר, וכל החיילים שלהם שחוזרים שוב בגלגולים, והם מכים אחד בשני, שזה חלק מהחשבון הכלל עולמי של הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. מעניין שבספר צפניה, צפניה הנביא, כשהוא מדבר על, עם עם ישראל, הוא מלמד את אחד מדרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שטוב לדעת גם כאשר רואים אסונות בעולם, כמו רעידות אדמה, דברים שבאמת מלחיצים, אדם שרק רואה את התוצאות שם, איך שלפני כן הכל חי ופורח, פתאום האדמה קצת זזה, בתוך דקות, אנשים שחייהם השתנו לחלוטין מקצה לקצה. כתוב בצפניה שכל המהפכות שיש בעולם, אם במהפכות שלטוניות או מהפכות כאלה של רעידת אדמה, שאגב נציין שבאותה נבואה שנאמרה על מלחמת גוג ומגוג ביחזקאל פרק למדחת, כתוב שיהיה גם רעידת אדמה בארץ ישראל. כתוב שביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. עד כדי כך שיהרסו הרים, יפלו מדרגות, דברים יקרסו, תיאור לא פשוט של רעידת אדמה. זוהי תחזית. אבל שוב, האם יהיה צרות או לא יהיה צרות, נסבול או לא נסבול, שוב, זה חוזר לעניין הזה של תלוי מעשיהם של ישראל. אבל כדאי לקרוא, כששומעים מה שקורה בעולם, את דברי צפניה הנביא בפרק ג', הוא כותב ממש ידיעה שחשוב לדעת אותה, אפילו לפרסם אותה גם. צפניה פרק ג', כשהוא מדבר על עם ישראל, אז הוא אומר, יש לו ביקורת על עם ישראל, לא שמעה בקול, לא לקחה מוסר, בהשם לא בטחה, אל אלוהיה לא קרבה. כלומר, האומה הזאת, עם ישראל, יש לו ביקורת לנביא צפניה, שהם התרחקו מהקדוש ברוך הוא. שריה בקרבה, אריות שואגים. הוא אומר שהשרים של עם ישראל, כמו אריות שואגים, יכולים בפרהסיה ללכת ולעשות שטויות. שופטיה, זאבי ערב, השופטים, כמו, זה כבר לא כמו השרים שבפרהסיה, זאבי ערב. הזאב יוצא בערב כשאף אחד לא רואה. ככה בסתר ההנהגה שלהם לא בסדר. הוא ממשיך, נביאי הפוחזים, אנשי בוגדות, כהני החיללו קודש, חמסו תורה. מה זה אנשי בוגדות? כלומר שיש ביניהם אנשים שהולכים לבוגדות, לנשים שבוגדות בבעליהן, גם על זה יש ביקורת קשה, על חילול קודש, חמסו תורה, גוזלים מהתורה. ואז הוא אומר כך, מה עושה הקדוש ברוך הוא כשהוא רואה שיש אצלנו הנהגות שהן לא בסדר? מופיע כאן משפט מאוד מעניין. הוא אומר, הכרעתי גויים, נשמו פינותם.
אומר, אני עושה צרות לגויים. אם אנחנו לא בסדר, למה הוא עושה צרות לגויים? אבל הוא אומר, הכרעתי גויים, נשמו פינותם. אמרתי, אני קצת מדלג לפסוק הבא, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. אומר רשי, הכרעתי גויים, הבאתי פורענות על הגויים, כדי שתראו ותיראו. כמו שהוא מסיים והולך, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. זה מאוד מעניין שהקדוש ברוך הוא פעמים מביא צרות על הגויים, עושה רעידת אדמה בעולם, מלחיץ, אנשים רואים, נבהלים, והוא אומר לעם ישראל, אתם יודעים בשביל מה כל זה? כדי שאתם תראו ותיקחו מוסר. אני לא רוצה לתת לכם מכות, אני נותן שם, כדי שאתם תתבוננו. למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו מלך שרואה שבנו מתנהג שלא כראוי. הוא לא רוצה להעניש את הבן. אבל מצד שני, הוא מדבר והבן לא משתנה. כשהוא רואה את הבן של המשרתים שלו, את הילדים של המשרתים שמתנהגים שלא כראוי, אומר, יש לי עכשיו הזדמנות. הוא נותן הוראה להעניש אותם, באמת מגיע להם, זה לא עוול. על דברים שהם לא בסדר, הוא מעניש אותם, את הבנים של המשרתים שלו. אבל מה המטרה? שהבן, הוא אומר לבן שלו, אתה רואה מה קורה שם? אתה רואה מה אני מסוגל לעשות? תתבונן. זאת אומרת, הוא מעניש אחרים מתוך אהבת הבן. שוב, זה לא עוול, כי להם כן מגיע. אבל הוא אומר, תראי אותי, הוא אומר, אני רוצה שתראי, תקחי מוסר, כך הוא אומר לעם ישראל. אותו דבר גם בעניין הזה, הקדוש ברוך הוא משלם לגויים על כל הצרות שעשו לעם ישראל, אבל הוא משתמש בזה כדי לעורר את עם ישראל. הוא אמר להם, תתבוננו, תראו מה קורה שם, תתקנו את מעשיכם, ממילא אתם לא צריכים להגיע חס ושלום לצרות ולאיסורים ולעונשים כאלה. מה שמעניין שאפילו אויבי ישראל שמו לב לנקודה הזו. יש כאן ספר שחיבר אותו, ספרון, חיבר אותו מפקד בכיר בצבא על החמאס. בתוך דבריו, הוא מביא כאן מהספר אינטיפאדה של אהוד יערי וזאב שיף, שהם מציינים מהי האמנה של החמאס, של התנועה האסלאמית הזאת שהם כל כך אויבי ישראל. הוא מביא כאן כמה משפטים מהקוראן, והוא אומר שזה בעצם הבסיס שלהם, על זה הם מתבססים. אחמד יסין, שייסד את החמאס, הוא אומר ככה על היהודים, קטע מתוך הקוראן, על היהודים. הייתם הטובה שבאומות שהוצאו לבני האדם. מצווים את הטוב או מצווים את הטוב ושוללים את הרע ומאמינים באלוקים. לו האמינו אנשי הספר, כלומר זה כינוי לעם ישראל, אנשי התנך. לו האמינו אנשי הספר כי אז היה להם טוב. יש מהם מאמינים, אך רובם מושחתים. בהמשך הוא אומר, היהודים שהעלו את חמתו של האלוקים נידונו לחיי מסכנות, כי כפרו בפסוקי האלוקים. הם נידונו לכך משום שמרדו ועברו על החוק. על חוקי התורה הכוונה. ועוד הלאה, כאן יש כאן ממש מאמרים ארוכים על האמנה הפלסטינאית, על האמנה של החמאס, עניין אחר. גם שם, בספר הזה, אינטיפאדה של אהוד יערי וזאב שיף, הם מספרים שם מה גרם לאינטיפאדה הראשונה. היה אחד מהבכירים של אש"ף שהיה כלוא בכלא הישראלי. לאחר שיצא מהכלא, הוא עשה את כל המאומה הזו של האינטיפאדה והדליק את כל הרחוב המוסלמי. כשראיינו אותו, מה הביא אותך למסקנה הזו? הוא ענה להם, אני אומר לכם את האמת. כשהייתי בכלא הישראלי, אז עוד לפני האינטיפאדה הראשונה, הוא אומר, כשהייתי בכלא הישראלי, התייאשתי. ראיתי שאי אפשר לנצח את היהודים, רק תופסים אותנו, קולים אותנו, והם מתרחבים ומתפשטים. אין סיכוי לנצח את העם היהודי. והחלטתי, כשאני יוצא מהכלא, אני פורש מכל המאבקים האלה, אני חוזר לחיים רגילים, כי אי אפשר לנצח את היהודים. עד שהוא אומר, יום אחד, הוא ישב בתא בכלא בחג הפסח של היהודים, והוא ראה שהסוהר שמטפל שם באסירים, לוקח פיתה ביד ואוכל. והוא אומר, אני אמנם מוסלמי, אבל אני יודע שיהודים לא אוכלים חמץ בפסח. אמרתי לו, אתה יהודי? איך אתה אוכל חמץ? והסוהר ענה לי, לא מעניין אותי מה שקרה לאבותינו לפני אלפי שנים. הוא אומר, כששמעתי את זה, נכנסתי לתא, ישבתי עם עצמי, ואמרתי בליבי, עם שלא קשור לעברו, גם אין לו עתיד. ואם נצא במאבק, ננצח אותם. וזה עשה אצלו תפנית בראש. הוא אמר, אם הם לא קשורים לעבר, זאת אומרת, הם גם לא מחוברים לארץ, אין להם שום קשר לאדמה הזאת, לא למסורת שלהם. אם הם הגיעו למצב שהם מתנתקים מהשורשים, גם אין להם עתיד. ואז הוא קיבל את התבערה הזו ויצא והרים את האינטיפאדה, ואת התוצאות אנחנו רואים עד היום לאיכן הדברים הגיעו. היסוד הזה הוא אמיתי.
ככל שהאדם יותר מחובר לעברו, ככל שהאדם יודע את השורשים שלו, יש היום הרבה צעירים שיוצאים, צעירים יהודים, ישראלים, יוצאים למאבק נגד הצבא, קוראים לעצמם בכל מיני תנועות, בכל מיני שמות, ויש כאלה שמאוד כועסים עליהם, די בצדק, אדם שיוצא נגד עמו ונגד הצבא שלו, איך אפשר לעשות דברים כאלה? עוד יש שהולכים לדבר בחוץ לארץ נגד עם ישראל, נגד מדינת ישראל, זה דבר שהוא נורא. לאמיתו של דבר, מי שישב איתם וידבר, יגלה שזה לא נובע מתוך רוע לב. זה לא נובע מתוך רוע לב, זה נובע רק מתוך בורות. כי הם באמת לא, אם לא לימדו אותם, שעם ישראל קיבל את ארץ ישראל מהקדוש ברוך הוא. אדם שלא יודע שיש בורא לעולם, והוא לא יודע שהתורה ניתנה לעם ישראל, ואלוקים שברא את העולם נתן גם את האדמה הזו לארץ ישראל. והוא מבטיח לאברהם, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, והוא אומר לו, ביצחק יקרא לך זרע, כמו שאצל המלכים יש שורש עצר, לא כל הבנים שלך, זה שממשיך אותך יקרא לך זרע זה יצחק, אחר כך יעקב, 12 השבטים. בפרשת בראשית כותב רשי, מי שיראה יפתח את החומש, רשי בתחילת התורה. הוא שואל, התורה הרי נועדה להדריך את עם ישראל במצוות, איך להתנהג. תורה מלשון הוראה, הוראות יצרן, איך להשתמש בעולם. אנחנו לא יכולים לדעת את הסודות של הבריאה, כל פעולה מה היא עושה ברובד הרוחני, בממד הרוחני. אז התורה נועדה לגלות את סודות הבריאה, איזו פעולה משפיעה, אדם שמתגלח בסכין, מאיפה הוא יודע שהוא עוקר את צינורות השפע הרוחניים שלו. המקובלים מסבירים את העניין הזה, אבל התורה גילתה את הסודות. אז שואל רשי, למה התורה התחילה בסיפור של הבריאה? היא באה ללמד אותנו סיפורים? התורה הייתה צריכה להתחיל במצוות. בסוף אפשר להוסיף איזה נספח של פרשת הבריאה, שזה סיפור איך נברא העולם. אבל למה התורה מתחילה בזה? אומר רשי, כשיבואו הגויים נגדנו ויאמרו לנו, ארץ ישראל לא שלכם, עם ישראל יפתח את החומש ויאמר, אתם רואים כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? העולם שלו. ברצונו נתנה וברצונו נטלה, הוא נתן לנו את הארץ הזאת. הוציא אותנו לגלות, לקח לנו את הארץ, הוא רוצה להחזיר לנו, אז הוא מחזיר. כי הקדוש ברוך הוא שולט בעולם. כלומר, כל מה שהתורה התחילה בפרשת הבריאה, רק כדי לענות על השאלה של הגויים שיאמרו, מה אתם עושים בארץ? אתם גזלנים, לוקחים לנו את האדמה הזאת. התשובה תהיה, אלוקים נתן לנו את הארץ. זה בעצם הטאבו, המסמך של עם ישראל, שאומר שהאדמה הזו שייכת לנו, זו התורה. כשגדלים היום צעירים, מנתקים אותם מהתורה, ויש להם לב טוב, יש להם לב יהודי חם, לב יהודי שבאמת אכפתי, רגיש לזולת. הם גדלים, אבל לא לימדו אותם שיש בורא לעולם שהוא נתן את התורה, ובתורה כתוב שארץ ישראל שלנו. אז עם הטוב לב היהודי שלו, הוא אומר, מה זה צריך להיות? אנחנו גנבים, איך לקחנו מאחרים? והוא לא מבין, אנחנו יצאנו לזמן, כי אלוקים הוציא אותנו מהארץ, כעת חזרנו לאדמה שלנו, ויש לנו את הקושן, את הטאבו הזה. באתר הידברות יש הרצאה של הרב ישראל לאו, שהיה הרב הראשי לישראל, כעת הוא הרב הראשי לתל אביב, שבו הוא מספר בתיאור חי את כל העניין הזה של מה שהיה אז עם המשפט, כמו פתיען בדין שהקימו לפני קום המדינה, ובן גוריון עמד שם, וכשהשופט שאל אותו, מה אתם עושים כאן? הוא אומר לו, את כל המוסלמים שראיינתי הם נולדו כאן, ואתה בכלל לא נולדת בארץ, איפה נולדת? נולדת במינסק, אז מה אתה עושה כאן? אם בא אדם לשני ורוצה להוציא אותו מהבית, הוא צריך להביא תעודה, קושן מה שנקרא, שהבית הזה שלו, יש לכם קושן? אז הוא מספר שם איך שבן גוריון הרים את התנ"ך, ואמר לו, כן אדוני, זה הקושן שלנו. ככה הרים לו את זה, היה שם תנ"ך שנשבעים עליו, הידים. הוא אומר לו, זה הקושן שלנו. מה שבן גוריון ידע, היום לא מלמדים את הצעירים. ושם זה מאוד ירשים, הוא מתאר שם בצבעים חיים הרב לאו, איך שכל כלי התקשורת, כל העיתונאים, רצו מיד לטלפונים, אז לא היה ניידים, רצו מיד טלפונים ציבוריים שהיו בחוץ, להתקשר לכל העולם, לדווח לחדשות, למערכות של העיתונים, את החדשות על התשובה שענה שם בן גוריון לאותו שופט, זה ירשים מאוד את כולם, הצורה והדברים, איך שהוא העביר את המסר הזה. וכשהיום רואים צעירים שהם לא יודעים את כל זה, ממילא, הם לא מבינים, חושבים שאנחנו גנבים או גזלנים, כמה חשוב ללמד אותם. הגיע אלינו להידברות אדם שהעיד על עצמו שהוא השתתף בכינוסים של ראשי אויבי ישראל באירופה. הוא הלך לשם, הוא עבר צבא הכל, אבל הוא הלך לשם כדי לעזור להם, להשתתף איתם. לא שהוא התכוון להרוג מישהו, אבל לייעץ איך, כמה עם ישראל לא בסדר. יש לו גם תמונות שהוא עם כפייה ומסתובב.
והוא מספר שערב אחד הוא סתם העביר בשלט שם וראה איזה דתי מדבר. הוא התקדם הלאה, כי הוא לא בדיוק אוהב דתיים, אבל המשפט שהוא שמע, מה שהוא הספיק לשמוע, סקרן אותו. אז הוא חזר שוב לשם כדי לשמוע את השטויות שיש לדתיים לומר. והוא הקשיב. לאט לאט הוא שמע, אבל רגע, יש בזה היגיון. ואז הרצאה גררה הרצאה, ושיעור גרר שיעור, עד שהוא אומר שהוא היה יושב שעות על גבי שעות לשמוע את ההרצאות. והוא אומר, יש גם סרטון שהסריטו אותו, שהוא אומר שבעבר הייתי מוכן למסור נפש כדי לעזור לערבים לקבל את האדמה הזו. היום אני מוכן למסור נפש כדי שעוד יהודי ידע מה זה תורה, מה זה אלוקים, מה זה בורא לעולם. כך הוא מתבטא שם. באמת ראיתי כמה כאלה שהם אנשים טובים, רק חוסר ידע. אבל כשמלמדים אותם, ההסתכלות הופכת להיות הרבה יותר גבוהה, יותר אמיתית, יותר טהורה, והיא מחברת את הצעירים שלנו לארץ ישראל, לעם ישראל, יודעים שיש על מה להילחם, יש על מה להיאבק, יש סיבה מדוע בכלל אנחנו נמצאים כאן בארץ הזו. נעבור כעת לקראת סיום לרשימה של סימנים שנאמרו על אותה תקופה. לפנינו כאן קטע מדברי חז"ל במשנה, בעקבות משיכה, עקב זה סוף הגוף לקראת הסוף, חוצפה יסגה, החוצפה תגדל. מי שמכיר קצת את ההיסטוריה לפני 20 שנה, לפני 60 שנה, איך אנשים היו מדברים, איך צעירים היו מדברים עם מבוגרים, ומה קורה היום, זו קריסת מערכות. אלפי שנים לא הייתה קריסה כמו בשנים האחרונות. אבל כך כתוב שיהיה, שהחוצפה תגדל. ויוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. יש שפע של פירות, הגפן תיתן פריה, אבל אין כסף. אנשים יאמרו, נכון, החנויות מלאות, אבל אין לי כסף לקנות. לא כמו בהיסטוריה, בדרך כלל, כשהיה מחסור באוכל, אז היה רעב, אנשים לא היה להם, אבל יש שפע, זה אחרת. פה כתוב שהחנויות יהיו מלאות, יש שפע של פירות, אבל אין לאנשים כסף לקנות. ומלכות תהפך למינות. זה אחד המקורות בדברי חז"ל, שיש שלטון יהודי לעם ישראל בארץ ישראל, אבל לא על פי התורה. מינות, זה מינות בלשון חז"ל, זה לשון כפירה, שלא הולכים על פי התורה. ואין תוכחת, אתה גם לא תוכל להעיר לבני אדם. כלומר, המושגים כל כך השתנו, יהיה לך קשה להעיר, לא הבינו מה אתה רוצה בכלל. או מהיבט נוסף, אדם שפגעו בו יפחד להוכיח, כי הוא עלול אחר כך להיפגע עוד יותר מהתגובות של מי שהוא מאיר לו. בית ועד יהיה לזנות, בית ועד המפרשים כותבים מקום שמתוועדים בו לחוקק חוקים. והגליל יחרב, והגובלן יישום. מעניין שחזל תפסו דווקא את הצפון, גובלן זה הגולן. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. כלומר, אלה שיגורו שם בגבולות, יצטרכו לפנות את האזורים שלהם, את אזור הגבול, ואז לא היה להם איפה לגור, יסתובבו בתוך המדינה. היה אפשר לומר שאנשי הגבול זה הולך על הגליל והגולן, אבל זה יכול להיות גם בפני עצמו, שאנשי הגבול זה יכול להיות גם אותם של גוש קטיף, אלה שבדרום, אלה שגרו בגבול של ארץ ישראל, פתאום תמצא אותם מסתובבים בתוך המדינה ואין להם איפה להיות, ולא יכוננו. וחוכמות סופרים תשרח ויראכת ימאסו. סופרים אלה התלמידי חכמים. החוכמה של התלמידי חכמים לא תחשב כמו בדורות הקודמים. פעם תלמיד חכם זה היה ערך גדול, היום יכולים לבזות ולזלזל. פעם גם מי שלא שמר כל כך, היה רואה תלמיד חכם, היה לו יראת כבוד ממנו, אבל פה כתוב שיזלזלו. ויראכת, זה כינוי כללי לציבור הדתי, ימאסו, יזלזלו בהם. האמת שהיום זה כל כך לפעמים מקומם לראות את העוינות שיש בין דתיים לבין לא דתיים, במקום שיהיה אחדות ואהבה בין כולנו, יש כל מיני סוגים של הסתה, שהם גם לא נכונים, שקריים לחלוטין. למשל, כשמדברים על זה שהדתיים לוקחים כסף מהמדינה ולא נותנים שום דבר, דתיים לא עובדים, החרדים לא עובדים, זה בכלל לא נכון. מי שיבדוק בכל הערים החרדיות, כל העובדים שם, מי הם? רק חילונים עובדים שם? כל מי שעובד בערים החרדיות אלה חרדים, שהם עצמם גם מפעילים, מתפעלים, עוסקים. יש קבוצה של בחורי ישיבות, יש קבוצה של אברכים שיושבים ולומדים, אבל לומר שכל החרדים, אני פעם אמרתי לאיזה עיתונאי שדיבר איתי על העניין הזה שהחרדים לוקחים כסף, אמרתי לו, אני מוכן שהממשלה תיתן למשך שנה אפשרות לחרדים, שיהיה להם קופה משלהם, שאת כל המיסים הם מכניסים לקופה, ואת כל הכסף שהם צריכים לוקחים מהקופה. זאת אומרת, תנסה שנה אחת. את כל המיסים שהחרדים שעובדים, יש הרבה חרדים שעובדים, יש גם עשירים חרדים, שרק המיסים שהם נותנים למדינה זה סכומי עתק. תיקח קופה כזו, ומיסים, ידוע, מיסים זה לא רק מס הכנסה. מיסים זה מס רכישה על הדירה.
זה מעם שגם על הלחם והחלב משלמים מעם. קונים רהיט, משלמים מעם. זה לא מיסים, חרדים לא משלמים את זה. כל דבר, אם מי שיבדוק, המיסים, אפילו מס עקיף, כקונים בית, מתוך מיליון שקל, אם אדם קונה דירה ששווה מיליון שקל, מתוך זה מאות אלפי שקלים זה רק מיסים לקופה של המדינה. תבדוק את כל המיסים שהם נותנים, ואחר כך תאמר להם שהם לא יקבלו כלום מהמדינה, שאת כל הכסף ייקחו מהקופה הזו, אתה תגלה שהם נותנים למדינה יותר ממה שהם לוקחים. ולי ברור שזה כך. מי שישב לעשות מחקר בעניין הזה, כמה כסף חרדי מגיע למדינה, שלא לדבר על המטבע הזר של כל הישיבות שמביאים תרומות מחוץ לארץ, שזה מסתכן בסכומי עתק, שמביאים תרומות לכל ה... וזה המון מטבע הזר שנכנס למדינה. אבל בלי זה, אפילו רק המיסים שנותנים, כבר אתה תגלה שזה אחרת. אז למה להסיט בין יהודים ליהודים? למה לגרום לשקרים האלה ולאווירה כל כך אחורה שיש היום בעולם התקשורת, ואנשים בבית יושבים רואים, חושבים באמת, החרדים האלה רק לוקחים ולא נותנים? זה לא נכון, אפילו מבחינה כלכלית, שלא לדבר, אדם שיש לו אמונה, גם יודע שהתורה שעם ישראל זקוק לה כל כך, איפה היא נמצאת בעיקר? בעולם התורה. יש הרבה יהודים שהולכים כל ערב שעה לשיעור תורה, אבל אי אפשר להשוות בן אדם שמוכן, מה שנקרא, להתמסר לתורה, לשבת ללמוד. נתאר לעצמנו, אם בסין, נניח שבסין הייתה אוניברסיטה אחת, יש היום הרבה אוניברסיטאות כמובן בסין, לומדים רפואה סינית, לומדים גם תרבות מערבית, כל מיני, גם חוכמות מערביות, מחקרים שונים. נתאר לעצמנו שאוניברסיטה בסין תאסוף קבוצה של סטודנטים, מכיוון שהם רואים שהתרבות הסינית הולכת לאיבוד כמעט, אז הם נניח יקחו קבוצה של סטודנטים שיהיו מוכנים לשבת שם באוניברסיטה, והם מוכנים להיות שם בלי טלפונים, בלי ניידים, אין טלפונים ניידים באוניברסיטה, כדי לא לבזבז את הזמן, צריכים לנצל כל דקה. הם מוכנים ללמוד לפחות 12 שעות ביממה, להוכיח שהם לומדים 12 שעות ביממה, או אפילו 9 שעות ביממה, והם מוכנים להיות שם בנים בלי בנות בכלל. ולהקפיד באמת ללמוד ולשנן את התרבות הסינית. מישהו יחלוק על העובדה שהממשלת סין אמורה לממן בנדיבות סטודנטים שמוכנים כל כך להתמסר כדי לשמר את התרבות הסינית? פה הישיבות זה בדיוק אותו דבר. בחורים שמוכנים לשבת שעות על גבי שעות, יש ביניהם הרבה שלומדים 12, אפילו 13 שעות ביממה, אבל אפילו לפחות יש את 9 שעות, יושבים ומשקיעים עם התמסרות, בלי טלפונים ניידים ברוב הישיבות. יש כאלה שכן, אבל רוב הישיבות משתדלים לא להיות עם טלפונים ניידים, ודאי שלא מסתובבים על זה כל היום. ובלי בנות, ויושבים ולומדים ועמלים ומשומרים את המסורת היהודית, קל וחומר כשמבינים שהלימוד הזה גם נותן שמירה והגנה על עם ישראל, לא רק מצד התרבות שמשמרים את התרבות היהודית, אלא יש כאן גם השקעה רצינית שיושבים ונותנים שמירה והגנה על עם ישראל. מי שלא מאמין באלוקים ובתורה זה משהו אחר, אבל מי שמאמין באלוקים ובתורה, יודע שמשורשי האמונה היהודית, שהלימוד תורה נותן שמירה והגנה על עם ישראל. כשהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. בהרבה מקומות בתלמוד, בדברי חז"ל, היסוד הזה מופיע על פי פסוקים, שכוח התורה נותן שמירה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת שמנקודת מבט אמיתית, עולם הישיבות הוא לא שייך למשרד הדתות, הוא שייך למשרד הביטחון. זה עוד פלוגה בצבא. כמו שיש חיל תותחנים, חיל רגלים, יש עוד חיל של אותם בחורי ישיבות שיושבים ולומדים ועוסקים בתורה. בישיבות בדרך כלל סדר הלימוד הוא מ-9 עד 1, יש כאלה כבר מתחילים ללמוד לפני, אבל החובה מצד הישיבה מ-9 עד 1, אחר כך מ-3 עד 7, אחר כך יוצאים לארוחת ערב, ושוב מ-8 עד 10. זה הסדר בכל הישיבות. מי שיבדוק כמה יושבים ולומדים שם, זה לא פשוט. כל אחד יהיה מוכן לשבת ללמוד שעות על גבי שעות, במקום להעריך אותם, במקום להוקיר אותם, והם מוכנים גם להתבזות, שאומרים להם שהם לא משרתים ולא עושים, אבל הם יודעים, אני עכשיו הולך לשמור על עם ישראל, הוא יודע. מי שלא מאמין בתורה לא מאמין, אבל מי שמאמין יודע שזה כך. כשהאדם רואה את המשמעות של האחדות, של האהבה, של הקשר בתוך עם ישראל, הגמרא אומרת שאפילו בזמן שישראל עובדים עבודה זרה, כשיש אחדות בינינו, אין שום צר ואויב יכול לפגוע בעם ישראל. אז למה ללכת ולסכסך ולגרום לקצרים ולמחלוקות בתוך העם? זה התפקיד של כולנו יחד, לאחד את השורות, להיות באמת באהבה ואחווה, שלום ורעות, להתעלות גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית. קצת הרחבתי בעניין הזה כי הוא קצת כאוב, אבל נמשיך הלאה. על כל פנים זה נצפה שיראה חטא ימאסו. והאמת תהיה נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים,
בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה. אויבי איש אנשי ביתו. פעם היה קשה להבין את זה, מה זה אויבי איש אנשי ביתו? כל אחד בתוך המשפחה, זה לא האויב, הוא המשפחה. מה זה אנשי ביתו של האדם יכולים להיות האויבים שלו? בשנים האחרונות, לפתע גם המשפט הזה מקבל משמעות מצמררת. שומעים על הרג בתוך המשפחה, שהורים הורגים את ילדיהם, ילד הורג את אביו, איזה דברים שלא היו בעם ישראל בהיסטוריה. גם המשמעות, גם המשפט הזה מקבל משמעות כאובה. פני הדור כפני הכלב, יש לזה הרבה פירושים, אחד הפירושים הוא הפשטות, שהכוונה יש עזות פנים, כמו שהכלב לא מתבייש, יכול לנבוח גם על אנשים מכובדים שבאים להתארח, כך גם פני הדור כפני הכלב, שיש עזות. אבל כבר אמרתי פעם שלפי קטע מעיתון שיראו לי, כנראה שיש פירוש חדש בדור שלנו למשפט הזה, פני הדור כפני הכלב. הראו לי כתבה שהתקיימה תחרות כלבים מיוחדת בגן הפעמון בירושלים. נושא התחרות, למי יש כלב שדומה ביותר לבעלים שלו. יש מי ששמע על כך. אחר כך אמרו שזה היה בעוד מקומות. תחרות, למי יש כלב שדומה ביותר לבעלים שלו. פעם אם היית אומר לאדם שהוא דומה לכלב, הוא היה נעליו. היום הוא בא לשופט ואומר, תעשה טובה, תאמר לי שאני דומה לו. אגב, היו שם תמונות של שלושת הזוכים הראשונים, חייב להודות, היה מגיע להם הפרס הראשון. מי שרואה את התמונה שם, ממש. אז כנראה זה פירוש חדש בדברי חז"ל. פני הדור כפני הכלב, הפנים שלו כמו הפנים שלו. הבן אינו מתבייש מאביו. פעם היה בושה, היום גם זה אין. הבן אינו מתבייש מאביו. ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. המשפט הזה הוא מאוד חשוב, הסיומת הזו, על מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. כי זה בא ללמד מדוע צריכים את כל הבעיות האלה. למה צריך, לפני שבא משיח, עקבות המשיח, שתהיה קריסת מערכות מהסוג הזה? הרב אלחנן וסרמן חי לפני כ-80 שנה. הוא אמר שבדרך כלל יש נטייה לאנשים שכשיש כישלונות ויש צרות, לחפש סיבות. איך אמרו? שההצלחה יש לה אבות רבים, אבל הכישלון יתום. כשיש הצלחה, כל אחד בטוח, אני עשיתי את זה, הוא האבא של העניין. כשיש כישלון, אין אבא, לא יודעים בכלל מי עשה את זה. וכשיש באמת דבר שהוא לא בסדר, רואים בעיות, מחפשים, זה השם, הוא השם, מחפשים כל מיני סיבות אחרות. לאמיתו של דבר אומר הרב וסרמן, כשרואים קשיים, במקום לחפש סיבות, צריך לחפש מה הסיבה לכל הסיבות. על הקדוש ברוך הוא כתוב שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא הסיבה של כל הסיבות. צריך לבדוק מה הסיבה שסובבה את כל הסיבות האלה. אז רואים ארצות ערב קורסות, אז הסבירו, בגלל שהשלטון היה מושחת, אז העם מתקומם נגד. בסדר, יפה. אבל מה הסיבה לסיבה? זה בעצם השורש הרוחני. לכל הסיבות כולם יש שורש רוחני שהקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. כל זמן שהאדם מחובר לאלוקים, יודע להתפלל מתוך הלב, משתדל לעשות את רצון האלוקים, לומד כמה חשוב לקבוע עיתים לתורה, בפרט גברים, כתוב על פי ההלכה, כל גבר חייב שיהיה לו ביום שיעור תורה. שעה, חצי שעה, 20 דקות, כמה שהוא יכול. הגמרא אומרת שאחת השאלות הראשונות ששואלים כל גבר אחרי 120, כשבא לעולם האמת, האם קבעת עיתים לתורה? אשרי גבר שיכול לעמוד זקוף ולומר כן, קבעתי עיתים לתורה. יכול להיות בבוקר, יכול להיות בצהריים, בערב, אבל קובע עיתים לתורה, יש לו את הזמן או בחברותה או שהוא הולך לשיעור. קביעות עיתים לתורה זה גם מיישר את הראש מכל הבלבולים שיש במשך היום. השיעור תורה מאזן, כמו פלס, מיישר את האדם, מחזיר אותו למסלול, דבר גדול. כשאדם מתקן את מעשיו, לא צריך את כל הצרות האלה. אם אנחנו סומכים על כלכלה, אז הקדוש ברוך הוא מוריד את הכלכלה. כי אדם נשען על הכלכלה, הוא מרגיש, זהו, אני מסודר. אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו את המשענת הזאת. זה נשען על משפחה, הוא רואה פתאום שגם, שומע סיפורים בעולם, רואה שגם זה לא פשוט. כשהמשענות נופלות, כל מה שכתוב כאן הרשימה הזו, זה בעצם קריסת מערכות, שהמשענות נופלות. למה? כדי לגרום לאדם, תזכור שהחיבור היחיד, האמיתי והטהור, זה כשהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, שאין על מה להישען, אלא על אבינו שבשמיים. לפנינו כאן כתבה שהופיעה בידיעות אחרונות, מישהו שלח אליי אותה בדואר, אמרתי כדאי לפרסם אותה, 48% לא סומכים על המשטרה, 42% לא סומכים, בקיצור לא סומכים, והכותרת הראשית, אין על מי לסמוך. והם לא יודעים שזו בדיוק הכותרת שהקדוש ברוך הוא רצה, שאדם ירגיש שאין על מי לסמוך. רק מה חסר בכתבה הזו? ההמשך, על אבינו שבשמיים. זה נקבש במהדורה הבאה בעזרת השם, גם בידיעות יתחזקו עוד קצת ויסיימו, אלא על אבינו שבשמיים.
נסיים בברכה לכל הציבור ולכל עם ישראל, שנזכה במהרה לגאולה שלמה מתוך בריאות ושמחה, שהקדוש ברוך הוא ישמור את עם ישראל בכל מקום שהם. אמן ואמן. תודה רבה.